אותי לעולמי עד. הערב הזה מרגש אותי במיוחד. השבת שמרה על עם ישראל מדורי דורות, ועם ישראל ממשיך לשמור על השבת. מכון השבת, שאת הקמתו אנחנו מציינים הערב, יחזק את השבת הישראלית ויהפוך לעוד נדבך במימוש המחויבות שלנו לשבת. והשבת אכן צריכה חיזוק. ביסוד יחסי דת ומדינה בישראל עומד לכאורה הסטטוס קוו. הוא עוצב עם הקמת המדינה וקיים, ושוב לכאורה, עד היום. אבל ב-74 השנים האחרונות חלו שינויים מרחיקי לכת בכל אחד מהנושאים שהוסדרו בסטטוס קוו המקורי. בתהליך מתמשך פרצו ההסדרים השונים והסטטוס קוו המקורי נשחק עד ללא הכר. במקום לשמר את זהותה היהודית של השבת ולהפוך אותה לנושא מאחד, יש לנו מלחמות שבת. במקום שהשבת תהפוך לסמל לייחודה של המדינה היהודית, היא הולכת ונשחקת. הניסיון לחוקק בישראל חוק שבת שיבצר אותה הוא כישלון מתמשך עוד מימיה הראשונים של המדינה. על כן, עד היום, שמירת השבת נשענת על קראי התרנגולת של חקיקה מוניציפלית שברבות השנים קורסמה על ידי בגץ. גם בשטח, המלחמה על מנוחת השבת נכשלה. במבחן התוצאה, מחוץ לערים ובשנים האחרונות גם בתוכן, השבת הולכת והופכת ליום רגיל. חברים, הפרסיה של מדינת ישראל זרועה חנויות, קניוני ענק ופעילויות מסחריות רבות אחרות, לצד מוקדי תרבות ובילוי שפועלים כולם בעין מפריע. השריד האחרון של שמירת השבת, איסור על נסיעת תחבורה ציבורית, גם הוא מאותגר בשנים האחרונות על ידי שירותי תחבורה אלטרנטיביים. סקרים מתמשכים מראים כי אם נמשיך וניתן לכוחות השוק לעצב את אופייה של השבת, תוך זמן מה גם מוסכים, רופאים ונותני שירותים אחרים יעבדו בשבת. המצב הזה הוא החמצה גדולה. השבת, בשורתו של עם ישראל לעולם, הולכת ונעלמת דווקא במדינת ישראל. הערך של שבת כיום בו יש לשבות משטף החיים ולהתנתק ליום אחד שמשותף לרוב היהודים, הפך גם הוא סלע מחלוקת שנתחן עד דק בין כוחות פוליטיים. ועם כל זה, חברים, אסור לוותר על השבת ולומר נואש. ברמה הפרקטית ניתן להצביע על שורה של פתרונות שמונחים על המדף, כמו למשל, קביעת מגבלות על פעילות מסחרית והתרת פעילות תרבות ופנאי, קביעת יום ראשון כיום מנוחה ואכיפה על פעילות אסורה בשבת ועוד. אבל הפעולה החשובה ביותר צריכה להיות במישור הערכי. במובן הזה צריך להחזיר את השבת לעם ישראל ולמדינת ישראל, לכונן אותה כערך לאומי מוסכם ולחזק אותה בהסדרים לא פורמליים שיהפכו אותה רלוונטית לכלל אזרחי מדינת ישראל. אחת ההחלטות הראשונות שקיבלתי עם כניסתי לתפקיד הייתה לתמוך במאמץ להקמת מכון השבת. החזון שהציגה לי דוקטור רות קבסה אברמזון פגש את התפיסה הערכית שלי את השבת. התוכניות המשמעותיות שהיא הניחה לפניי הן בעלות פוטנציאל לממש את החזון המשותף לכולנו. אני מקווה שהמכון שאנחנו חוגגים את הקמתו, שאושר סופית רק לפני שעות אחדות, יחזיר את עטרת השבת ליושנה ויהפוך את השבת בישראל מסלע מחלוקת לסלע יסוד לקיומנו כאן. תודה לכולם.